האוהב ישראל מאפתא אומר, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. כל דבר בחיים יכול להיות ברכה, כל דבר בחיים יכול להיות קללה. מי שיחליט מה יהיה, אם זה ברכה או קללה, זה האדם. האדם גנבו אותו, גנבו לו כסף, זה יכול להיות ברכה, יכול להיות קללה. אני יכול להגיד, בונו שעולם ברוך השם, הגנב לקח את הכסף שמגיע לו, הייתי חוזר בגלול עוד פעם להחזיר לו את זה. תודה לשם, התפטרתי מעוון גזע, הוא לקח את הכסף שמגיע לו. הוא רואה באיזה ברכה, הוא רואה באיזה קללה. מה זה, אנשים גנבים פה, שמרעים, חושד באנשים, חושד בגושרים, לוקה בגופו. כל דבר בחיים יכול להיות ברכה, יכול להיות קללה. בא לו ילד חולה, היום ישב אצלי יהודי, אומר לי, הרב, תראה, שלושה ילדים אוטיסטים באו לו, שלישי אוטיסטים, שלושת הוא מטפל, כי לא מדברים מילה, גדולים, לא מדברים מילה, מטפל בהם, לוקח אותם, ספנק אותם כל היום. וזה הברכה שלי בחיים, הוא אומר לי, איזה ברכה אלוהים נתן לי, איזה נשמות נתן לי אלוהים. כל היום אני עסוק בחסד, לשמח את הנשמות האלה. ויכול להיות אדם אחר לראות באיזה כללה, תראה השם, אתה לא אוהב אותי, איזה ילדים פגרים הבאת לי. כל דבר בחיים יכול להיות ברכה, יכול להיות כאלה, מי שיחליט זה אנוכי. זה השם, אמונה. מה שיחליט, אם זה יהיה ברכה או כאלה, יש לך אמונה שזה השם, או אין לך אמונה שזה השם. העץ לי אתמול יהודי, מתל אביב. חזר בתשובה, הבן שלו כוכב ברשת, כוכב בטלוויזיה, אחד מהאנשים הגדולים, והבן הזה מתבייש באבא שלו, לא מוכן שיצטלם איתו, לא מוכן, דברית היה לו, לא הזמין אותו אבא שלו, מתבייש בו. בכל החיים נתתי לו כסף לשחק דרמה, אני שילמתי לו את הכסף לאוניברסיטה, והוא לא מכיר בי, הוא מתבייש בי. תראו, איזה ברכה קיבלת מאלוהים אתה. מה, אני קיבלתי ברכה? אתה הרב, איך זה כואב, איך זה מעליב שהבן שלך מתבייש בך? תראו, אתה לא יודע איזה ברכה קיבלת מאלוקים. רק עם האמונה אתה תראה באיזה ברכה. אתה תסלח לו לילד הזה, אתה אוהב אותו. מילה רעה של ביקורת לא תגיד עליו. רק תפרגן לו. אנשים יבואו להגידו לך, הבן שלך, כן, איזה ילד טוב, איזה מתוק, איזה ילד. זה החיים של ילד הזה. והקדוש ברוך הוא יגיד, הבן הזה מתעלה מאבא שלו, אם אב אני אהיה כבודי, והוא סולח לו, מה שאתה לא תעשה לאלוהים, תרמוס לו את התורה 900 פעמים, אלוהים יסלח לך. כי אתה לא יכול להיות צדיק מאלוהים. הנה ילד מתכחש לאבא שלו, ואבא זו אומר, אני סולח לו, לא נורא. מה שאתה לא תעשה לאלוהים, אלוהים חייב לסלוח לך, למה? לא יכול להיות שאתה אבא יותר טוב מאבא של האלוהים. אם אתה אבא סולח, למה שאלו אם האבא לא יסלח לך? זה מה שעשתה רחל, הקדוש ברוך הוא. אמרה לבנו שלה, מה אתה מתרגז מעבודה זרה? נכנסתי גם עבודה זרה לבית שלי. מה, אני יותר צדיקה ממך? אני נכנסתי מתחרה לבית שלי, את לאה. אז הם הכנסו לחפש אל הקודש הקודשים, אז מה? מה, אני יותר צדיקה ממך? מה, לא יש שכר לפעולתך? צודקת. צודקת, אני סולח להם. כל דבר בחיים אתה יכול לראות ברכה, אתה יכול לראות קללה, כל דבר בחיים. במה זה תלוי? באנוכי. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. יש לך אמונה, אין לך אמונה. אם יש לך אמונה, אתה רואה איזה ברכה זה, איזה ברכה השם הביא לי. איזה ברכה, אומר רבי ישועה של מאפתא, הנה באמת כל דבר אשר יעבור ויחלוף על האדם, בעודו בחיים חיותו. יש בכל דבר ברכה וקללה. כל דבר אתה יכול ברכה וקללה. מי יחליט? רק אתה תחליט. נותן לפניכם. אתה תחליט מה זה יהיה לך ברכה וקללה. רק אתה תחליט. רק אתה תחליט. אדם קיבל אישה קשה, אישה פוגענית, אישה טובענית, אישה לא מרוצה, אישה ממורמרת.
הוא כל המסתובב סביבה, מפנק, אומרים לה, ריבונו של עולם, איזה ברכה הבאת לי בחיים, כל מי שיש לו אישה קשה, אינו רואה פני גיהנום. אני לא אראה גיהנום, השם. אני יוצא בעולם הזה, רואה רק טוב, רואה. איזה ברכה הבאת לי, השם. מרן אומר, שלושה אינם רואים פני גיהנום. שלושה. כולם בעולם יראו פני גיהנום, אפילו הצדיקים, כולם רואים את הגיהנום. יראיתיך בעיניך ושם בא לא תעבור, כולם יראו את הגיהנום, רק שלושה לא רואים את זה בכלל. אפילו צדיקים כולם רואים את הגיהנום, רק שלושה אפילו לא יראו את זה. חניהם זה מישהו לא אישה קשה, כל הזמן מתלוננת, כל הזמן לא מרוצה, כל הזמן יורדת עליו, כל הזמן מעליבה אותו, כל הזמן מגנה אותו, כל הזמן ברוגז איתו, כל הזמן נכון באיזה ברכה, איזה ברכה הבאת לי השם, איזה ברכה הבאת לי השם. אומר רבי שואי של האפטה, בכל דבר יש ברכה וכללה. יש ברכה נתן לאדם עושר, נכון כללה. אשר יענה עזות, פן אצבע וכיחשתי, אמרתי מי השם. תחיל זלזל באנשים, כללה בא לך בחיים. יש אדם שעוש יראה לו לברכה, כמו שאומר רחיים הקדוש, הוא אומר למטה זבולון אליאב בן חילון, הוא אומר זבולון שהיה מחזיק תורה, אליי הוא יהיה אב, הוא כמו אבא שלי, אומר הקדוש ברוך הוא. יש בנים של השם, יש אבא של השם. מי זה אבא של השם? מי שמחזיק צדקה, מי שמחזיק חסד, אומר רחיים הקדוש. כל דבר בחיים יכול להיות ברכה, יכול להיות כללה. כל דבר בחיים. מי החליט? רק האמונה של האדם. רק הביטחון שאדם יודע, הכל זה מהשם לטובתי. לכן, אדם שבא ואומר, רע לי, לא טוב לי, אין לו אמונה. אין לו אמונה, הוא אומר, אין לי אמונה, אז יש לי כללות בחיים. אם היה לו אמונה, רק ברכות הוא היה רואה. רק ברכות, יש אמונות, רב ברכות. היה רק ברכה בחיים שלו, לא משנה מה עובר עליו. היה רואה רק ברכה, היה רואה. לא רואה כללות. הכל טובתי. הכל השם עושה בשבילי. הכל למעני. לכן אומר בעל המאור מנה מצ'רנוביל, וידוע שמחטא אדם הראשון נעשה הכל התערבבו טוב ורע. מיום שחטא אדם הראשון, כל דבר בחיים יש לו טוב ויש לו רע. אין דבר בעולם שהוא טוב מושלם. כל דבר יש בו טוב ויש בו רע. עץ הדעת טוב ורע. גם בתורה יש טוב ויש רע. זכה נעשית לו שם חיים, לא זכה, שם המוות נהיית לו. בר מנה, שותה, לומד תורה כל יום כאילו שותה אקונומיקה כל יום. כל יום לומד תורה זה יהיה לו שם המוות, הורג אותו התורה. התורה הורגת אותו. אם זכה, נעשית לו שם חיים. לא זכה, נעשית לו שם המוות. כל דבר בחיים יש בו טוב ורע. ואומר הרבה מצ'רנוביל, בכל הדברים שהוא רואה בעיניו יכול לראות את הטוב או יכול לראות את הרע. עכשיו בקוסמית הזה אני יכול לראות את הטוב, מה זה, מה לסוכר זה, תראה מה זה, זה לא... לראות את הטוב, איזה קרח יש בו, איך טעים, איך קר. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך. השם יתברך על כל הטובות שהבאת בעולם, תודה רבה.
השם יתברך על כל הטובות שבאת בעולם. כל דבר יש טוב ורע, אתה תבחר מה לראות, הטוב, את הרע. כל דבר בעולם. אוקיי, נעשה בכנסת, להגיד, מה זה? זה בכנסת, תראה מה זה, כל ישן פה, מה זה? כל חירבה פה, למה לא מחליפים? איזה גבאים, איזה... אתה יכול להגיד, פששש, מזכיר את פעם. מזכיר את הצדיקים של פעם, זה בכנסת הזה, זה... איזה קדושה יש פה, איזה... כל דבר יש בו טוב ורע, אתה תחליט מה אתה רוצה לראות. אתה יכול לראות, אומר רבי נחמן, אתה אפיקורוס הכי גדול, לראות בו דבר טוב. תראה כמה הוא רשע, כמה הוא רחוק מהשם, הוא מנשק ספר טוב, מנשק מזוזה, איזה צדיק, זה לא. מה שאתה רוצה לראות, אתה תראה. אתה יכול לראות את הרע, אתה יכול לראות את הטוב. ואומר רבי מאיר מצ'רנוביל, וכל האדם מעורבב בטוב ורע, כאן נודע שהוא בחינת יצר טוב ויצר רע שבאל. כל אדם מעובב בטוב ורע. דקה אחת הצדיק הכי גדול בעולם, דקה אחרי זה אתה רשע הכי גדול בעולם. כל אדם ככה. דקה אחת אתה נחמד, דקה אחרי זה אתה כועס, אתה יכול להרוג בן אדם. שאול המלך, איזה צדיק היה. איזה צדיק היא. אמר לו השם יתברך, ראש שבטי ישראל, אתה רבי. אתה בשבילי מעל כולם אתה. השם בחר בו מכל ישראל. דקה אחרי זה ואתה שר לאנשים המשחקות ואתה אומר נעיקה שאול באלפה ודוד ברבבותיו. ויאמר שאול, לא נתנו הרבבות ולי נתנו האלפים. ואי שאול עוין את דוד ביום ההוא והלך. מה? אנשים שרות לא, לא שרות לי, מוחות לו כפיים, לא מוחות לי. אני מהיום שונא את משיח השם הזה, את כל הצבא אני יוציא להרוג אותו. ריבון העולמים, לפני דקה השם אמר אתה הכי צדיק בעם ישראל. אם קטון אתה בעיניך ראש שבטי ישראל אתה. היו מלא נביאים בדור הזה, גם שאול בנביאים שאלו. נביאים היו, הרמב״ם אומר נביא, יצר רע לא מתגבר עליו מימיו לעולם. אף פעם לא נופל ביצר רע נביא. הידו של נביאים, שאול יותר טוב מכולם. אומר השם, אתה אני רוצה אותך יותר מכל העם ישראל, מכל בני ברק, מכל מודיעין, מכל... אתה הכי טוב. אומר לו, יא חביבי, אני סתם, רואה אותונות אני, אתה בשבילי יותר טוב מכולם. מפני מה זכה שאול למלכות? מפני שהיה מטיב את המנורות ברשות הרבים. היה רואה איפה אין אור ברשותה, הולך מדליק מנורות. עובד חייבת חשמל. כן, ככה כתוב. אז אבא שלו, קיש. לא משנה, איך אומרים, עבר במשפחה. ודקה אחרי זה, יש כמה בחורות עושות כפיים לדוד המלך, שהרג את גוליית. אמר, מה? אוהבים אותו יותר ממני, אלא נשחט אותו זה. איך יכול להיות, ריבון העולמים? כל בן אדם מעורבב מטוב ורע. כל בן אדם בעולם מעורבב מטוב ומרע, אומר הרבי מצ'רנוביל. ולכן, כל הרע שבו נמשך הרע אחר הרע שבדברים, והטוב שבו נמשך הרע טוב שבדברים, והרואה אותו מדברי העולם. וכל אחד לפי מה שהוא הגביר בקרבו החלק הטוב על הרע. כך בדבר שרואה, אינו רואה רק את הטוב, אינו רואה את הרע. איך אתה רואה בן האדם שבאמת יצליח להגביר את הטוב על הרע אצלו? כל מה שרואה, הוא רואה טוב. אז למה? זה הטוב שבו נמשך לטוב שבדבר. אבל אם אתה רואה בן האדם, רק רואה רע. איזה חתן לקחנו, אבל כזה. לא עובד, לא עושה. יש בו רע, יש בך הרבה רע, אז אתה רואה את הרע בחטא שלך. אתה לא רואה אותו איך הוא נחמד לבת שלך, ואיך הוא מחייך, ואיך הוא מדבר דברי תורה, אתה לא רואה. ואיך הוא אוהב לעזור, אתה לא רואה את זה. מה אתה רואה? איך הוא לא עובד, איך הוא לא פרנס. למה אתה רואה את זה? כי יש בך הרבה רע. יש בך הרבה רע, אז אתה רואה את הרע שבו.
אבל אם היה בך הרבה טוב, היית רואה את הטוב שבו, לא היית רואה את הרע שבו. כמו מגנט, כל דבר נמשך לשורשו. אם יש לך יותר טוב מרע, אומר מר מצ'רנוביל, אתה תראה באנשים רק טוב. רק טוב. איזה נחמד זה. איזה מתוק זה. מה, אין לו כיפה? לא ראיתי שאין לו כיפה. לא, בטח נפה לו ברוח, אין דבר גנה. איזה נחמד הוא, איזה אדם טוב, איך הוא מחייך, איך הוא נחמד, איך הוא עוזר. איך הוא אוהב את הילדים שלו, תראה מה זה, איך הוא מטפל בהם. מי שרואה את הרע כולו רע. מי שרואה את הטוב הוא כולו טוב. כמו שהנביא אומר, עוף למיני הוא ישכון, הוא בן אדם בדומה לו. כל אחד הולך למין שלו. ולכן אתה שומע בן אדם פעם אומר, ראה לי פה, רוצה לעבור דירה, ראה לי בבית כנסת, ראה לי בעבודה, רוצה להחליף עבודה. אומר רבי פריים מסידיק, הוא מלך את הבא השם טוב, ושמתי כת קודש עם שעותייך וכל גבולייך לאבני חפץ. וכשאדם לא מתקן את עצמו, הוא מרגיש בכל מקום רע לו, הולכים אותו בית מלון רע לו, לוקחים אותו בית מלון 5 כוכבים רע לו, לא טוב לי. למה? הנשמה שלך לא מתקן את עצמה במקום שנמצאת, אז היא מרגישה חוסר. אם היית מתקן את עצמך, היית מרגיש שמח, מסופק, לא היית רוצה לעבור משום מנוע. היה לך כיף בכל מקום. כל מקום שישים אותך לך כיף. הוא יוסף בבית האסורים, הוא יוסף בבית המלכות. אותו שמחה שהיה לו בבית המלכות, אותו שמחה היה לו בבית האסורים. יוסף היה במצרים. איך יכול להיות? כשאדם מתקן את עצמו, כל מקום הוא רק טוב, לך טוב לי פה, איך כיף לי. איך כיף לי פה? אבל אם הוא לא מתקן את עצמו, פה הוא רודף כבוד, לא מכבדים אותי, לא מעריכים אותי, נהיה לו רע. אומר רבנו אפרים מסידוק, וזהו שכתוב, ושמתי כקוד שמשותך וכל גבולייך להפני חפץ. כי יש בני אדם שמשתוקקים להיות במקומות אחרים, כי בדעתו ששם אלו יותר טוב ממקומו. אני רק אעבור דירה לשם, יהיה לי כיף. רק אני אעזוב את העבודה, אני אלך לשם. רק אני אעזוב את האישה, יהיה לי כיף. אפיזודה. יצרה עובד עליך. פה המקום הכי טוב לך. תשב פה, אל תזוז. פה ישב כי הביתיה. אז למה רע לי פה? כי אתה לא מתקן את עצמך. אתה לא מתקן את עצמך. אתה חושב שם יהיה לי יותר טוב. חליף דירה, חליף אוטו, לא תהיה שמח יותר. אומר רבי פריים מסידיקו, וזה נמשך מחמת שכל נשמה מתאווה לתקן עצמה בזה העולם, וכשאינו מתקן הוא חסר ואינו יודע מה חסר לו, ואומר שהמקום לא טוב לו. לא טוב לי פה, לא טוב לי בדירה, לא טוב לי בשכונה, לא טוב לי במדינה, לא טוב. שטויות אתה, שטויות. תקן את עצמך, תראה איך אתה מאושר. בבית חולים אתה תהיה מאושר. אדם לא רוצה לתקן את עצמו, הנשמה מרגישה חסרה, אז לא טוב לה, לא טוב לה. מה להשתוקחי, קחי אותי עם החתונה הזאת, לא טוב לי פה, אלא בואי לך. למה? אתה לא מתקן את עצמך פה. יש לך עבודה פה, שמח חתן וקלה, חזיר אנשים בתשובה, חייך להם, נגיד להם פנים, נגיד להם כמה מילות של תורה. אתה לא רוצה לתקן את עצמך פה. אז השמה מרגישה חסרה. יאללה, אני אברח, אני אלך, אני לי כיף שם, אני אעבור למדבר יהודה, אני אגור מדבר יהודה. אני אלך למדבריות, אני... גם שם ימצא שלך את התריב. אומר רבי פריים מסידיקו, כשאינו מתקן חסר לו,
ואינו יודע מה חסר לו, והוא אומר שהמקום לא טוב. אבל כשהוא מתקן ניצוצות הקדושות בבחינותיו, אז יש לו השראת שכינה, ואז חן מקום על יושביו. איזה כיף לי פה, איזה תענוג פה, איזה גן עדן הבית הזה, איזה. מה זכיתי מהשם, איזה גן עדן איזה. ואם הוא לא מתקן, הוא משתהל לה, מתי נעבור דירה, מתי זה, מתי. וזהו שכתוב, ושמתי גבולייך לאבני חפץ. מה זה אבני חפץ? תחפוץ להיות במקום שאתה נמצא. היינו שיהיה רצונך וחפצך בכל גבולך. מחמד שיהיה לך השראת שכינה. וזהו שכתוב, וכל בנייך לימודי השם. כל דבר אתה תלמד על השם שם. כל דבר ילמד אותך על השם. תבינים איך הכל קשור לראי אנוכי נותן לפניכם ברכה או כללה. כל דבר בחיים אתה יכול להיות ברכה או כללה, אתה יכול להיות. מה, איזה אישה כללה קיבלתי, תראה איזה אישה קיבלתי, תראה איזה ילדים כללה קיבלתי. לא קיבלת כללה, קיבלת את המתנה הכי גדולה בעולם, קיבלת אתה. קיבלת דבר הכי טוב בעולם, קיבלת. Ding it up, my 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 la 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 da la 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 da la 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 da da la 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 da la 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 oh da la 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 da la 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 da la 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 וכל העבודה שלנו, אומר רבי נתן, להמשיך אמונה בעולם. זה העבודה של היהודי. משיך אמונה, אמרו לפני מלכויות. שאני המלך. אתמול הייתי באור עקיבא, נתתי דרשה שם. ניגש אליי בן אדם אחרי הדרשה. הוא אומר לי, הרב, השנה הוא היה צריך למות. חלה במחלה קשה. הוא אומר, הורדתי 35 קילו בשלושה חודשים. כוחות שלי נגמרו, הרגשתי שאני הולך למות. וביום אחד באתי לבית כנסת להתפלל, הוא אומר, ולא היה חזן. היו שם אברכים, בני תורה, אף אחד לא רצה עוד חזן. הוא אומר, אני עליתי חזן ולא התפללתי איתו. תחייתי בהרבה, הייתי את הקצב של התפילה עד שהתפללתי. ומה זה צעקו עליי? דרך אגב, שאני את הרכבת, מה אתה יוצא אותנו כך מוח? מה זה התפילה האיטית הזאת? מה עליתי? אמרתם, חבר'ה, סליחה, אני מבקש סליחה שפגעתי בכם, שאיחרתם עבודה בגלל... אני לא חזן, פשוט לא היה פה חזן, אז עליתי. הוא אמר לי, הרב, מאותו יום התחלתי להבריא. מאותו יום חד מפני בכל הבריאות שלי. הנה, תראה איך אני היום. התחלתי להבריא. עכשיו אדם יכול לראות עלבון איזה כללה, תראה איך פגעו בי, איך פגעו בי, תראה. שיש לו אמונה, רואה איזה ברכה השם הביא לי, פגעו בי. פגעו בי ברבים, ואם זה בטלוויזיה בשידור חי, הכי טוב, שכל המדינה ראתה. וואי, איזה מתנה קיבלתי, וואי, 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 וואי. ואם כולם משוכנעים גם, וואי, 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 מה קיבלתי, וואי, וואי, וואי. יש לו אמונה רק. אבל מי שאין לו אמונה, מה אומר? תראה, שפכו את דמי, הרגו אותי. תראה איזה רעים, איזה אנשים, תראה איזה בני זאבים, בני אדם. אין לו אמונה, מסכן.
מי שיש לו אמונה, אמר לה, אלוהים, הצלת אותי מאיזה ניוון שרירים, איך אני מודה לך. כזה מתנה הבאת לי. ואם אין שכל לך אליך לחפש מי שיחרפוך, כי חיים אתה מבקש לעצמך. אתה מבקש חיים, אתה מבקש. איך הוא צריך להודות לשם, השם פגעו בי, איזה יופי. מישהו הלך עם צייח עליך בעבודה שהתעסקת עם מישהי, וזה לא נכון בכלל. וכולם מדברים עליך, לא מתבייש, אדם דתי. ואתה אפילו לא יוצא לתאר את השם שלך. מה השם, איזה מתנה הבאת לי השם. וואלה, מיליון שנה הייתי חי, לא הייתי מקבל מתנה כזאת. איזה מתנה השם. שכולם בזים אותי פה, בזים לי פה. וואי, וואי, וואי. אתם מכירים, מה הוא חייב להגיד על עצמו משהו? נשאלו אותי. ישאלו אותו, יגיד, לא ישאלו אותו, לא יגיד, מי ישאל אותו, יגיד, לא נכון, לא היה. אבל מה, גם זה לא יעזור, ישאלו אותו, זהו, איך אומרים? השמועה פשטה בקרב המחנה. הוא מבסוט. הוא לא הולך עם פרצות שם ביום שבוכים, מה עשויים? בלה קשה, מה נגיד לך, איך אתה אוהב אותי? אלוהדיה יודע כמה שמואב אותי. אלוהים יודע שמואב אותו היה שמח ורוקד 120 שנה היה שמח ורוקד 100 שנה אילו יודע היה יודע מה זו אמונה אילו יודע היה יודע מה זו אמונה אילו יודע היה יודע מה זו אמונה אילו יודע היה יודע מה זו היה שמח שמעליבים אותו היה שמח שמקללים אותו היה שמח שפוגעים בו היה שמח שמצערים אותו אם יש לו אמונה אדם כל דבר בחיים יקבע אם יהיה ברכה או כללה זה רק האמונה אתה תחליט אם יש לך ברכה או יש לך כללה מפי העליון לא תצא רעות ואתה רק אתה מחליט אם יש לך אמונה, אתה רואה את כל החיים שלך ברכה. וואי, השם, כמה ברכה הבאת לי. כי בגלל הדבר הזה יבחך השם אלוקך. מה זה הזה? אומר בנו הקדוש, זה תמיד אמונה. זה, לי ואני אומר. הנה זה עומד אחר כותלנו. הנה השם, השם, השם. זה השם קיווינו לו, זה השם חיכינו לו, נגילה, נגילה, ונזמש השואתו, איי, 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 זה השם קיווינו לו, איי, זה השם חיכינו לו, גילה, נגילה, ונזמחה בשואת, קודש השם, אומר רבי נתן וכל העבודה שלנו להמשיך אמונה בעולם ועל ידי זה עיקר התגלות מלכותו התברך ובזה אנו עוסקים בראש השנה ואומרים ותמלוך אתה השם לבדיך רק אתה תמלוך, רק יראו אותך השם ידע כל פעול ידע את הפעלתו שלא יחשב אני עשיתי, אני מצטייד שאף רב בעולם לא יחשוב למדתי הרבה תורה אז אני חכם כי השם ייתן חוכמה היית יושב כל היום בשירותים היית נותן לך גם את השכל הזה אומר השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה אתה למדת ולא כלום אתה מה אתה למדת תאמר בכוחי עשית החיל הזה פתאום אני כלום אני אפס אפסים אני מי שיכול ללמוד כל הספרים מכל התורה, מי יכול לדעת כל התורה הזאת? כל השם יתברך נותן לאדם שכל, חוכמה, תבונה. זה כל מה שאנחנו צריכים לעשות בעולם, להוריד אמונה לעולם.
הכל זה השם יתברך, מה אנחנו רובוטים פה, אנחנו חומר ביד היוצר, אנחנו לא, מה אנחנו פה, הכל בידי שמיים. אומר חזון איש, ועיקר יראת שמיים לאמן שאין שום בריאה בעולם שיש בכוחה להרע לו או להטיב לו לולי גזרתו יתברך. אין הבריאה בעולם תעשה לי טוב או תעשה לי, אם לא השם יתברך. לא היתוש ולא הכלב שנובח ולא המוזיקה ששמים השכנים, שם דבר אפילו, הכל זה השם יתברך. זה עיקר יראת שמיים, זה עיקר היראה. מה השם שואל מאמך? אם נראה כל זה השם, מה זה למה? ועיקר ראש שנה לגלות מלכותו יתברך, שהיא בכונת אמונה כידוע, כי אי אפשר לקבל מלכותו כי אם על ידי אמונה, ועל ידי זה משלימים את כל הבריאה. אדם אומר כבוד הרב, אני כל שנה אומר סליחות, כל שנה אני עושה ראש שנה הכי טוב, כי פה לא מקבל מה שאני רוצה, זה אישה טובה, לא מקבל אשתי דיווק טוב, לא מתחתן. יש בחינה אחת שעושים בראש השנה לבן אדם, בוחן לבבות גוב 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 לעמוקות מיל מוחמלך מלאכים נו נו נורא ונזגם מיל כמוך. בחינה אחת אני עושה ללבות בראש שנה. מה בחינה? היה לך ביטחון או היה לך ביטחון בשם? כל התורה ניתנה לביטחון. בראש שנה השם לא בודק את השמירת שבת שלך, הוא לא בודק את הציציות שלך, הוא לא בודק את המזוזות שלך, הוא לא בודק את התפילין שלך, הוא בודק רק דבר אחד, את הלבבות. הלבבות זה ביטחון. בוחן לבבות גוב גוב גולה עמוקות מיל גם. רק הבחיקה אומר הבא עונקות לראש שיבת ליקות, ומכיוון שהביטחון הוא יסוד כל התורה והמצוות ותחיל תחליט כל התורה והמצוות, כל הבחינה בראש השנה, ומכיוון שמידת הביטחון היא התחלה של כל טוב, והיא יסוד כל התורה המצוות, והיא תכלית הכל. וכן, מידת הביטחון היא עיקר הבחינה של השם בראש השנה. מה השם בוחן אותך ראש השנה? כמה מקרים מעצבים קרו לך השנה, מאכזבים, והאמנת שזה השם לטובתך? פיתרו אותך בלי פיצויים, האמנת שזה השם לטובתך, אבל הלכת לטבוע אותם. הלכת לטבוע אותם, נכשלת. מה עשה? פיטר אותו בלי פיצויים? אין, הוא לא בא לשלם. השם יתברך מציל אותי מניוון שרירים. ברך שמך השם. אין עליך השם. סעודת הודיה אני עושה היום, הוא אומר. מביא שווארמה לכל החבר'ה. איך אתה אוהב אותי השם? מה אתה כזה אובססיבי אליי? מה עשיתי לך את הכל? מה אתה מאוהב בי ככה? בנים אתם לשם! והוא אוהב אתכם יותר מאהבת אב לבנים, והכל השם עושה.
הכל בידי שמיים. השם עשה, עושה ויעשה לכל המעשים, כולם. הוא פיטר אותי בלי פיצויים. נחלי הגיש השי, נחלי הער עיני, נחלי הגיש השי, נחלי הער עיני. מה זה ראש שנה? ראש שנה זה אורי, אורי, השם אורי ואישי אורי, זה רור, רור, מה זה אור? אתה נכנס לחדר, יש כיסא, אתה נתקל, איי, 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 לעזאזל, מי שם פה את הכיסא? מדליקים לך את האור? איזה יופי, איזה יופי, קצה לי לך את האור. ויום אלוקים יהיה אור, חושך, הארץ הייתה טוב עבור, חושך, על פני את האור, רוח אלו, ואומר אלוקים יהיה, תדליק את האור. איזה יופי נהיה, אור דם אמונות, אומר הזוהר, אור זה האמונה. רק נדלק לך אמונה, איזה יופי החיים, איזה יופי. מול בא אליי בן אדם, אומר לי, הרב, אני ספר בתל אביב. כל היום באות לי נשים, מספרות לי איך הן בוגדות בבעלים שלה, אני כבר מתחיל לחשוד באשתי, אומר לי. מתחזק ככה, מתקרב לדעת, לאט לאט. אני מתחיל לה... איך אני יוצא מזה? אומר לי. אני כבר רואה אותה בעין חשדנית. אני כל יום שומע סיפורים על בגידות, אומר לי. זה לא רק דבר אחד. אלוהים הוא טוב. אם אלוהים החליט שאשתך תבגוד בך במיטה שלך, הוא עשה לך את הכי טוב בעולם. הוא הציל אותך מעיוורון, מכיסא גלגלים. אתה מעדיף להיות עיוור ושתהיה לך אישה? או שלא תהיה אישה ותהיה רואה? בטח עדיף שאני אהיה רואה שהיא. כל מה שהשם יעשה לך כי הוא אוהב אותך, אז מה אכפת לך מה היא עושה? מה אכפת לך? מה שהשם יעשה לי זה לטובתי. אז אין לך חשדות על הכלום. מה שאיתו תעשה זה השם עשה וזה לטובתי. למה לחשוד ברוך? מה השם יתברך? מה לא נשים עליה זה מעקבים? מה פתאום מעקבים? מה אתה מחפש שרות? מה אתה רוצה שתעשה לי? השם, אתה מבין שהכי טוב לי שאשתי תבגוד בי במיטה שלי? שהיא תבגוד בי במיטה שלי. זה הכי טוב לי. אם אתה לא מבין שזה טוב לי, אתה לא יודע עשה לי את זה. הטוב, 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 גילו חלו רחמך ואמרה, גילו תמוך חסדך, כימר. לב גימל עולם, גימל עולם, גיבינו לך, הטוב הטוב, כאילו חלו רחמך והמרחים, כאילו תמוך עזדך, גימל עולם. הוא אף פעם להפסיק רחם עליך, אז מה אכפתך? מה רצה לשאול? כן, השתדלות. מה? הוא מברך לך. עושה. מי מגיע לו פיזויים של 30 שנה? כן. דרכי נועם, תורה דרכי הדרכי נועם. החזון יש אומר, מותר לתבוע בן אדם כי אתה אוהב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך. אתה מכיר אחד כזה? אני לא מכיר. למה אם לא? זה מצווה הבא בעבירה. אתה שונא אותו עכשיו. סוך. לפי הדין, מגיע לו פיצוי. כן, הוא לא משלם לו. אסור לך לסנוא אותו. כן, אסור לך לסנוא אותו. לא שונא. אתה כועס עליו, אתה שונא אותו. אבל צריך לעשות את ההשתדלות. לא, השתדלות בדרכי נועם. תתן לי את הפיצויים שלי. לא נותן לי, זהו. בדיבורים יפים. יש בתי דינים. בתי דינים נועדו למי שלא מאמין באמונה. אתה מכיר את הסיפור? כתוב בגמרא. לא. רבא בר חנה. הגמרא אומרת, הביא חברת הובלות שיפנו לו את הדברים מהבית. בבא בתרא. הוא אומר, שברו לו את כל החביות. הלך אבא בחנה, לקח להם את כל הבגדים שלהם. משקול עד שהם ישלמו. הלכו לרב. אמרו לו, כבוד הרב, תראה, לקח לנו את הכלי העבודה, שברנו את החביות, מה נעשה? אמר, תחזיר להם. אמרו לו, דין אחי, ככה כתוב בחוש משפט. אמר לו, לא. לא, אמר לו, לא, בחוש משפט כתוב, לא אשמים, הגמרא אומרת שומר שכר, פועל הוא שומר שכר, חייב בפשיעה, חייב באונס, שומר שכר, הם היו חייבים לשלם לו, אומן,
אמר לו, דין אחי, ככה הדין, אמר לו, לא. אז למה אתה אומר לי להחזיר את הבגדים? למען תלך בדרך טובים. טוב, באו אחר כך, בלו שלנו היום עבודה. אמר לו, רב, תשלם להם. אמר לו, דין אחי. אמר לו, ככה הדינים. אמר לו, לא. אז למה אתה לא להשתלם להם? אורחות צדיקים תשמור, אני רוצה שתהיה באמונה. צדיק באמונתו, איך אורחות צדיקים אתה תשמור. הוא אומר, רגעון מבין, הכל בן תורה חייב ללכת באורחות צדיקים. על הגמרא בבתך. לא חרבה ירושלים, אלא שעמידו דבריהם על דין תורה. אתה רוצה ללכת לפי הדין? אני אלך איתך לפי הדין. כל לשון הרע שלך, כולך תהיה פצעים, שבוע מחוץ למחנה. אתה רוצה לפי הדין? כל חילול שבת שלך, 4 יום תענית, אומר הרמה. סוף הלכות שבת, שני וחמישי, חילול שבת של מוקצה, דרבנן. צריך 4 יום תענית. 4 יום אני אקח לך את התיאבון. אתה רוצה? לא? אל תלך. דרכי נועם. דוני, מגיע לי, תן לי. לא מגיע לי, זה השם לא נותן לי, נגמר. מידת האמונה היא, אומר רבנו החינוך, שכל מה שיקרה את האדם מטוב עד רע הוא סיבה שתבוא אליו מאת השם ברוך הוא. ומיד האדם מיידי שתחיב לו דבר בלתי רצון השם. הכן כשיצערו ויחייבו בין האדם, ידע בנפשו כי אבותיו גרמו. והשם ידבר גזע עליו בכך. בסדר, יש מדרגה של חילוני ויש מדרגה של אדם דתי. זה אדם דתי. זה אדם מאמין. מה זה מאמין? אתה מאמין? איך אתה מאמין? מה אתה עונה? אתה כופר בשם או אתה מאמין בו? יש דרכי אדם, שבן אדם רוצה לשלם פיצויים, ולפי הדין מגיע לו, זה נגד האמונה. זה נגד האמונה. כשאדם הולך טובה את חברו, זה נגד האמונה. ובלב אהרון הכהן, בנו של החפץ חיים כותב, מי ימיו אביא לו בא לדין תורה עם אב בן אדם. כשהוא היה צעיר, גנבו אותו מלא. היה חנווני בחנות. מי ימיו לא בא עם אף אדם לדין תורה. לא ישנא אותו, יאמין שזה השם, זה מה אני מסביר. המדרגה, בסדר. מה זה לא הגיע? אז הוא חילוני. כן, לא ישנא אותו, יאהב אותו. זה השם, הוא יאמין. אם הוא לא הגיע למדרגה הזאת, גם כשיוצאים לנו את הכסף, הוא ישנא אותו. זה גנב, רצה, זה גנב, רוצה לגנוב אותי הנוכל הזה, יש לו כיפה, מתנדד בבית כנסת, זה רמה, זה, זה. זה נוכל, רצה לשדוד אותי את הפיצויים, רצה לשדוד, וואלה, הראיתי לו מה זה. אם אדם יש לו אמונה, הכל זה השם, אין את מי לסנוע. שלמות, מידת האמונה שלא מקפיד בליבו על שום נברא. אני צודק, אבל ככה השם מחליט. זה האמונה. אומר ברבאו קוטלר, ומידת הביטחון היא יסוד והתחלה של כל התורה, ותכלית הכל, זה לא מדרגה. בשביל זה יש תורה. התורה לא ניתנה שנדע אותה. לא שנקיים אותה אפילו. התורה ניתנה רק בשביל הביטחון. ויקם עדות ביעקב את תורה שם ישראל בעבור ישימו באלוהים כסלם. הגר"א כותב את זה, רבנו בחי כותב, רבי צדוק כותב. בן איש חי כותב, כל התורה ניתנה רק לביטחון. כן, זה התכלית של הכל. ומהו מהות הביטחון? אני בטוח שזה מהשם לטובתי. ולכן אומר רב אהרון קוטלר, וחובה עלינו בעת אמירת המלכויות שנקנה לעצמנו מנוחת הנפש בכל ענייננו. מנוחת הנפש בכל ענייננו. אשתו לא מדבר איתו חצי שנה. אתה צריך להיות האיש הכי שלב בעולם. גיסו לא מחזיר את ההלוואה כבר שנה. תשאר רגוע. אבל שנה הוא לא מחזיר את הלוואה, וכל שבוע הוא נוסע לטורקיה. ונקנה מנוחת הנפש בכל ענייננו. בכל דברנו, מכל מקרנו. וזהו האמונה השלמה. ושכל השתדלות שלנו אינה פועלת באומה. מה שאני עושה, תובע, הולך, כועס, הולך אנשים, זה שטויות. השתדלות שקר. גזירה אמת. זה האמונה. ואחרי כמה שאדם בא לפה ראש השנה עם מבחן האמונה, הוא יקבל מה שהוא רוצה מהשם.
השם בוחן בראש שנה רק את האמונה. הוא לא בוחן אותך שום דבר אחר, לא את השבת, לא את התפילין, לא את הציצית. זה גלגלי העזר לעזור לך לאמונה. כל מצוותיך אמונה. כל המצוות באו רק בשביל האמונה. למה השם צריך לעשות קוביות שחורות פה? מה זה נותן לו? מה זה נותן לשם שם פה קוביה שחורה תפילין? בזכות הקוביה השחורה זה משפיע על הלב, שהוא יגנוב אותי מחר, אני אגיד זה השם, זה לא הוא. כל זה אמונה. וכל הבחינה של ראש שנה זה רק על האמונה. לכן כל ראש שנה מה אנחנו אומרים? ותמלוך אדם מרעל כל הארץ בכבודיך, והופע בדר כבודיך, על כל בני ארציך, וידע כל פעול, כי אתה פעל טוב, ויביל כל יצור. ויאמר כל השם נשמה בפו, השם אלו ישראל, ומלכותו בכל, בכל! אני שולט על השחד שלך שעשי מוזיקה, זה אני, מלכותו בכל בשל. אני אמרתי להתקשר לאברך השבוע, יש לו ברית בשבת, בן ראשון, ואשתי אמרה לי, אם אבא שלך יושב סנדק, אני מתגרשת. הוא אומר לי, הרב תציל אותי, אם אבא שלי לא יושב סנדק, אני פגעתי בו מה שאף אדם לא פגע בו בעולם. ואם הוא יושב סנדק, אין לי אישה אחרי לידה. הוא אומר לי, הרב תציל אותי, מה אני אעשה? אבל למה היא לא רוצה אותו? לפני 5 שנים הוא פגע בה, אמר לה איזה מילה, מאז היא לא סולחת לו. והיא לא אומרת לו, אני שונאת אותך. איך אומרים בפי ושאל דב שלא מדבר את רעהו בקרבו? סימור בו. זה הכי גרוע. עכשיו אם הוא יגלה גם שהיא שונאת אותו, מה אני עושה כבוד הרב? זה שירים וריקודים. אשליך על השם, השם, כך תחליט אתה, מי שתרצה שם סנדק. אשליך על השם, תעשה שירים, יש לך ברית, ריקודים, שירים. השם מסדר את כל. פתאום יבוא איזה רב וגיד, אני יושב סנדק, אל תתחרב, אל תהיה באולם שאומרים מי יושב סנדק. יש דברים שאין פתרון, זרוק על השם, השם, קח את המפתחות, תנהג אתה. קח את האוטו, תנהג, אני אחריך, אני משהו הבא חמי השם. הכל זה השם החליט כבר, מה זה משנה? השתדלות שקר, יא רוחי. שקר הסוס לתשועה. הגזירה אמת. כל השתדלות שקר. עושים אותה כי חייב, אבל זה שקר, זה לא עוזר כלום. משתדלים, הולכים לרופא, זה שטויות. אבל התורה אמרה, כן, התורה אמרה, תחיה את השקר הזה. כי יש לך כנס מאדם הראשון. אז הולכים לרופא, מחכים בתור, נו תעזור לי, תגיד לי משהו, ואתה יודע, זה שקר. שקר. השבת הברית. בוא נראה, מוצא שבת, קבל טלפון, מה היה בסוף? ברוך אדוני לעולם, בן ועמי, רבי חנה בן הקשה, ומצא שברכו, כל סריבה מזבול. Yeah, I did. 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 I